קשה, מעונה כבר שלושה בישולים בביתר ירושלים. אם הוא הולך על עוד אחד, גול. הוא הולך על שער, לא בישול ולא נעליים, שער בביתה ישירה של קלאודמיר פררה, וביתר ירושלים משיגה שער שייתן לה הרבה דקות של שקט עד לסיום המשחק, עד לסיום המחזור ה-26. יש לו חלק גדול לליפשיץ בשער הזה.